17 בדצמבר 1973. ילדנו היקר, אני פונה אליך בלשון זכר, למרות שעדיין לא נולדת ואיני יודעת את מינך. עוד לפני שיצאת לאוויר העולם, התארזר לך ולי הגורל, ואביך נלקח מאיתנו במלחמת יום הדין. אני מספרת לך, כמו שיספרו לך אחרים, על איצי, יצחק אביך, שלא תזכה לפגוש. ילדתי את איצי בשמחה, ומאז הוא היה מקור שמחה, רק שמחה, לעולם לא גרם לנו צער. לנו, להוריו ולשתי אחיותיו הבכורות, איצי תמיד היה הקטן, הצעיר, החמוד, כל שנתנו לו, באהבה נתנו, והוא החזיר לנו פי 77, בטוב ליבו ובאהבתו הכנה. בתמונות ילדותו של איצי לא משה בת צחוק משפתיו, והיא הייתה לחלק בלתי נפרד מדמותו, מאישיותו הקורנת, הלבבית תמיד, הטובה. כבר כילדים היו לנו יחסים מאוד קרובים. למרות פער הגילים הקטן בינינו, מעולם לא רבנו על דברים שאחים נוהגים להתעמת עליהם. אהבנו לשבת יחד סביב הפטפון בבית ההורים ולשמוע מוזיקה. איצי היה ילד נוח, כזה שאהב אנשים ואנשים אהבו אותו. כבר בילדותו נתגלה אופיו וכושרו לארגן דברים קטנים וגדולים, לדאוג לכל מחנה וטיול ולכל פעולה שומרית או חברתית. הוא אהב להופיע והיה חופשי על הבמה. בתנועה היינו אומרים, העיקר האופי. כך הבטתי על איצי. חשתי באופי שלו, בטחתי בו. כאילו ידעתי שיצמח כך, ואכן צמח. מנער הפך לאלם חמוד, אהוב על כולם, מקובל על כולם, בלי יוצא מהכלל. הוא היה נער חייכן וביישן, אך עד מהרה למדנו להכיר את סגולותיו, נבון, חרוץ ומסור. כאשר הייתי מסביר לו איזה עבודה ושואל אם הכל מובן, היה מחייך, וידענו שאפשר לסמוך עליו. כבר לפני לכתו לצבא היה רפתן לכל דבר, כאחד המבוגרים, ואנו תלינו בו תקוות רבות. את אביך הכרתי בצבא בין הטנקים. הוא לא היה גיבור. הוא נענה לצו שקרא לו לשרת את המדינה, לעשות את המוטל עליו כמו כל אדם שהמדינה הזו יקרה לליבו, והוא מוכן להגן עליה אפילו בגופו. הייתי מדריך בבית הספר לשריון, ואיצי היה מחניכי. מיד הבחנתי שהוא לא סתם אחד מהחבר'ה, הוא היה רציני, טוב לב ומסור לעבודתו וחבריו. מלחמת ששת הימים מצאה את איצי בדרום בסיני. הוא לחם בכוח של אריק שרון, ואנחנו עקבנו בנשימה עצורה אחר קצב ההתקדמות של כוחות השריון. דרישת שלום חמה, מאובקת, מלוכלכת ממני הנמצא במדבר סיני. הנוף יפה מאוד. המלחמה הולכת מצוין, גוברים, מנצחים, משמידים. הורדתי מספר טנקים מצריים ועוד מעט לא יהיה לי איפה לסמן. זו באמת גלויה היסטורית. ואני יכול להרגיע אתכם שאני בריא, שלם, וכל החלומות והתפילות התגשמו ברגע זה. כמה שמחנו, עינינו זלגו דמעות, כשאיצי שב ללא פגיעה ואמר, זהו, השלמנו את המלאכה, ואני כאן בבית בריא ושלם. האמת היא שבסתר ליבנו חרדנו. האם זו המלחמה האחרונה? איצי חזר אחר מהמלחמה, עצור יותר, מבוגר. חברים שעבדו ומאורעות האימים הרצינו את פניו. הכתפיים הרחבות שחו כמעה. ההילוך כבד, ראשיתה של קרחת. עברתי לגור עם אבא במרחביה. למדנו להכיר מקרוב אחד את השני, למדתי מה גורם לו הנאה. למוזיקה למשל הייתה לו חיבה מיוחדת. חלומו הגדול היה מערכת סטריאופונית משובחת. ומאז שרכשנו את מערכת החלומות, הפך חדרנו לאולם קונצרטים.
בשעות הערב בדירה עם הילדים הייתי שומעת מוזיקה, בעיקר מקהלות, בוקעת מחדרו של איצי. הייתי ניגשת לשאול מה שומעים, ואיצי היה מסביר בשמחה. הייתי מכבה את הרדיו, משתיקה את הילדים ומקשיבה. במקהלה הוא היה תמיד הקבוע, והישר פשוט מתוך אהבה. תכונתו הבולטת ביותר הייתה היסודיות. מערפת ביתו השני עבר לשלחין, לראות את הקיבוץ מזווית שונה. כמובן הוא שב אל הרפת, ואנשי השלחין הרגישו מופסדים. גם את הטיול הגדול לארצות הברית תיאם עם הענף. יצאנו לטיול 5 אנשים אחרי שהכרנו דרך מודעה בעיתון. 5 אנשים, 5 עולמות שונים. בתנאים כאלה הוויתור הוא ערך נעלה, ואצל איצי הוא התגלה במלוא חיוניותו. אני זוכרת שהבאתי תמיהה שהוא נוסע לארצות הברית ללא אסנת. אתה בטוח שהיא תחכה לך? שאלתי. הוא השיב לי בפשטות שהדבר אינו דוחק. הוא ייסע ויחזור והכל יהיה בסדר. גם למדינות הים ירד החתן בתורו אחרי בחירת ליבו, ויחצה את הארץ, כלומר אמריקה, לאורכה ולרוחבה. וכאשר חזר למחורתו, הודה בפה מלא כי אין אחרת אשר תיטב בעיניו מאשר אסנת. ילדי, ליבי לא מפסיק לכאוב על האבא שהפסדנו שנינו, ובייחוד אתה. הוא אמר שהוא רוצה 6 ילדים. תמיד מילא אותי אושר עצום לחשוב איזה אבא נפלא הוא יהיה. איצי כתב לנו לחוץ לארץ וסיפר איך הוא ואסנת מטפלים בבנות. בסוף המכתב הוא הוסיף שהבנות עושות לו תיאבון לדברים מסוג זה. כשעבר עם אסנת לקיבוץ מסילות, היינו מאושרים לקבל את החדשות המשפחתיות. איצי ישב בקורסה, רגוע ומחוייך, ופנה לאמא בזו הלשון. אמא, בעוד חצי שנה אהיה אבא. קמנו וחיבקנו אותו, ועמדנו כך רגעים ארוכים, ואיחלנו לו את כל הטוב שבעולם. כפי שהבטחתי, אני מדווח לכם על שלומנו. הבוקר אסנת הייתה בבית החולים, והסתבר שהיא חייבת להמשיך לשכב שבוע נוסף. שמחנו מאוד לביקורכם, ונקווה לראותכם שוב. זה היה ב6 באוקטובר 1973, יום שבת שהוא גם יום כיפור. בצהריים איצי הלך לחלוב ואני הייתי במקלחת כששמעתי צעקה. שמעתם רדיו? פרצה מלחמה. כאן שידורי ישראל מירושלים. שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 2:30. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה. רצתי לרפת כאשר אתה ילדי בבטני. איצי בכלל לא נרגש. ארזנו ביחד את התיק. איצי נשק אותי ועלה על האוטובוס. הוא אמר לי, אסנת, הכל יהיה בסדר ואל תדאגי. וככה נפרדנו. מלחמה אכזרית. ידענו שאיצי יהיה בשורה הראשונה של המגינים. ההפתעה, ההתרגשות, התימהון, הסיחו את דעתנו מהסכנה המוחשית, מהקרבות העקובים מדם שמתרחשים ברמת הגולן. חבריו מספרים שהוא שמר על קור רוח בכל ימי הלחימה. אחרי 3 ימים מצא את עצמו הטנק של אבא מול הסורים. לא עוזבת אותי המחשבה שאילו נפגשו צוותי הטנקים, היו הסורים נופלים בקסמו של אבא וחושבים הרבה לפני שהם יורים. אבל הם לא הכירו אותו. המילים האחרונות שלו היו, תראה, ממולנו 3 טנקים סורים. אבל אבא היה אמנם הראשון שירה, אבל הם היו 3. וכוח האש שלהם היה חזק. הוא פגע בצריח הטנק של אבא. הוא פצע אותו קשה בראשו. אני זוכרת את הדפיקה בדלת, שאחריה הופיע חייל, ובפיו הידיעה המרה. בנכם נפצע. לרגע חשבתי שאולי טוב כך, שבשבילו
נגמרה המלחמה. 4 ימים ו4 לילות איצי נאבק על חייו. לא משנו ממיטתו. עד הרגע האחרון האמנו שאיצי יחלים. עד אותו הרגע בו רוני נכנסה אלינו, מתייפחת, ובפיה 2 מילים, איצי איננו. ילדי, אני לא מאמינה באלוהים, לכן אני אומרת שהגורל הוא שיכריע את אבא. הוא שבשנייה אחת קבע את גורלנו ונועדנו להישאר לעד יתומים. אתה ילדי, כשתיוולד, תהיה הנצר האחרון למשפחת להבי. עליך לזכור זאת תמיד, ולשמור על קשר עם הוריו ואחיותיו, שיזכו גם הם ליהנות מזיו פניך, שבנם לא זכה לכך. מי אתה אבא? השאלה הזאת מלווה אותי כבר 30 שנה. ביום בו נולדתי, המילה אבא היא סימן שאלה עבורי. לא הכרתי אותך כלל, אפילו לא לרגע קטן של ליטוף עלי חיי. מי אתה אבא? איך נשמע קולך? איך מרגיש חיבוק ממך? מה אתה אוהב? מה דעתך? אין לי תשובות. כולם אומרים לי שאני דומה לך מבחוץ ומבפנים, ולי לא נותר אלא להאמין. אני יודע שהרבה אנשים מאוד מתגעגעים אליך, אך איך אפשר להתגעגע למישהו שאתה לא מכיר? כשנפלת היית בן 26 ואני כבר היום בן 30. נשארת צעיר לנצח, אך החיים ממשיכים. אמא התחתנה עם חומו, וביחד בנינו משפחה חמה ומאושרת. לפני שנה תמי ואני התחתנו. לפני הכניסה לחתונה נסענו לאתר ההנצחה בלטרון, בכדי לשתף גם אותך בשמחתנו. הרגשנו את נוכחותך מרחפת מעל ראשיהם של אורחינו, צובטת את לבבותיהם, ומזליגה דמעה מעולה בצער ושמחה מעיניהם. הקשר עם משפחתך נשאר קרוב וחזק. 2 בשנה היינו עולים לקברך, המשקיף על עמק יזרעאל ומרחביה. סבא הלך לעולמו לאחר שסבל ממחלה ממושכת. קברנו אותו לידך בהלוויה עצובה ורבת משתתפים. בצער רב נפרדנו גם מדודה רותי האהובה שנכנעה למחלה קשה. הכאב רב, אך החיים חזקים מהכל. משפחתנו גדלה בכל שנה ומתווספים אליה חתנים וקלות, וכמובן תינוקות, הנותנים כוח לכולנו להמשיך. סבתא היקרה, אמא שלך, ממשיכה לדאוג לכולם. אבא, רציתי רק לומר לך שלמרות שלא נפגשנו מעולם, אני אוהב אותך, מתגעגע אליך מאוד. שלך, בנך, סיוון.